הדיבורים בהפטרה שלנו, בתחילת החדשה יש לנו את המפגש ב... יש לנו בתחילת הפרשה את המפגש בין יהודה לבין יוסף, ויגש אליו יהודה, ויאמר בי אדוני, אדבר לעבדך דבר ואומר אדוני, ואני אבחר לך בעבדך כמוך כפרעה. מפגש גדול בין יהודה, בין יהודה לבין יוסף, וברוך השם, happy end, המשפחה ברוך השם מתאחדת, אבל צריך לדעת שהסיפור מעשה אבות סימן לבנים, והסיפורים של האבות זה דברים שילוו את עם ישראל לאורך הדורות, יש להם גם משמעויות לימינו אנו, ואנחנו רואים את זה כבר בהפטרה. לכאורה יש פה ייחוד, אבל שאחרי זה יהיה עוד פעם פיצול, ובעזרת השם נגיד דברים שממש מבארים את ההפטרה שלנו, של הרב דרוקמן, ככה זה הזכר הכי טוב, שלומדים את תורתו של הרב דרוקמן. אז לכאורה העסק מתאחד, אבל בספר יחזקאל, אחרי שיש לנו את חזון העצמות היבשויות, שעם ישראל כמו מדמים אותו לעצמות שהתייבשו, ולאט לאט הם חוזרים לחיים וחוזרים לארץ, אבל אז פה מתחיל אתגר גדול שהקדוש ברוך הוא אומר ליחזקאל את הדבר הבא, ויהי דבר אדוני אליי לאמור. באמת הפטרה שפשוט להבין אותה, את חלק גדול נקרא, שנרגיש את הדברים, ואתה בן אדם קח לך עץ אחד וכתוב אליו ליהודה ולבני ישראל חבריו, ולקח עץ אחד וכתוב אליו ליוסף עץ אפרים וכל בית ישראל חבריו. זאת אומרת, קח שתי עצים, אחד, וכל אחד יש חברים, כנראה שכל אחד יהיה פה עוצמות שמתאחדות, עץ אחד ליהודה ועץ אחד ליוסף, וקרב אותם אחד אל אחד לעץ אחד, והיו לאחדים בידיך. ממש תיקח את שתי העצים האלה, אחד של יהודה ואחד של, ואחד של יוסף, ותחבר אותם ביחד, והיו לאחדים בידיך, זה יהפוך להיות דבר אחד. וכאשר יאמרו אליך בני עמך לאמור, עליהו תגיד לנו מה אלה לך, מה זה הדבר הזה? מה קורה פה? למה זה דבר אחד? לכאורה זה שתי כוחות שונים. דבר עליהם, כה אמר אדוני אלוהים, הנה אני לוקח את עץ יוסף אשר ביד אפרים ושבטי ישראל חברה, ונתתי אותם עליו את עץ יהודה, ועשיתים לעץ אחד, והיו אחד בידי. זאת אומרת, הקדוש ברוך אומר, תגיד להם שאני נותן פה ציווי שהם יהיו עץ אחד בידי. והיו העצים אשר תכתוב עליהם בידיך לעיניהם, ודבר אליהם, כה אמר אדוני אלוהים, הנה אני לוקח את בני ישראל מבין הגולים אשר הלכו שם, וקיבצתי אותם מסביב, והבאתי אותם אל אדמתם, ועשיתי אותם לגוי אחד בארץ בערי ישראל, ומלך אחד יהיה לכולם למלך, ולא יהיו עוד לשני גויים, ולא יחצו עוד לשתי ממלכות עוד. זאת אומרת, ייפסק העניין הזה שיש פה שתי מלכויות, וצריך לבאר מה זה שתי המלכויות האלה. בעצם יש שתי כוחות שצריכים להוביל את עם ישראל. יש את הכוח הגשמי, את המלכות, ויש את הצד הרוחני. מי שייחד אותם, וזה סוף ההפטרה, שבסוף ההפטרה כתוב, ועבדי דוד מלך עליהם, ורואה אחד יהיה לכולם, במשפטי ילכו וחוקותי ישתנו ועשו אותם, זה מלך אחד יהיה להם, זה דוד. זאת אומרת, שיש שתי כוחות, יש את הכוח של יוסף, כן? הוא המשביר לכל הארץ, הוא נותן את החיים, הוא המנהיג מבחינה חומרי, ויש את הכוח של יהודה, ואת יהודה שהלך לפניו, גושנה, שלח אותו, יעקב שלח את יהודה להקים ישיבה, לפני שמגיעים למצרים, חייבים שיהיה פה כוח של ישיבה. אם אין כוח של תורה, אין סיכוי לעם ישראל. מצד שני, יוסף, שלחני אלוהים למחיה, יוסף מגיע ומכין את כל התשתית, את כל התשתית החומרית. אבל הרבה מאוד פעמים יש תימותים בין הצד שאחראי על הצדדים הכלכליים לבין מי שאחראי על הצדדים הרוחניים, כן? כל אחד רוצה למשוך את התקציב לכיוון אחד, אלה רוצים למשוך את התקציב למשרד הביטחון, ואלה רוצים למשוך את התקציב לעולם הישיבות. יש פה מתחים, לאן להביא את כל התקציבים. דוד המלך, הוא היה אישיות שהצליחה לאחד בתוכה את שתי נקודות האלה. הוא היה לוחם גדול, ולכן היה אדמוני, ולכן הדרש אומר שכשרצו להביא את... ששמואל בא להביא את לבחור את דוד, ראה שאדמוני. אחד מזה אמר, תשמע, הוא אדמוני זה סמל של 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 דם, של של עוצמות גדולות. אז הוא אומר, מה יהיה על הצד הרוחני? אבל אומרים לו, תסתכל,
הוא טוב רועי, יש לו גם יש לו עיניים טובות. זאת אומרת, אדמוני ויפה עיניים. הדבר המיוחד שדוד המלך, כשהיה במלחמה, היה עם כל העוצמות, בבית המדרש ראית אותו ממש מעודן, בצורה מאוד מאוד מעודנת. זאת אומרת, זה שהוא לחם במלחמות, זה לא גרם לו להיות אגרסיבי בחיים, בתוך בית המדרש. היה פה שתי אישיויות שהתאחדו באדם אחד. זה הדבר העוצמתי שהיה באמת בדוד המלך. אחרי זה, לצערנו יש את הפיצול הזה של בין מלכות ישראל לבין מלכות יהודה. במלכות ישראל כל המלכים עבדו עבודה זרה והיו רשעים. במלכות יהודה היו הרבה הרבה מלכים צדיקים. המלכים ככה הצדיקים ביותר, חזקיהו מלך יהודה, נעץ חרב בבית המדרש, כל מי שלא ילמד תורה ידקר בחרב. זאת אומרת, הפנה את כל התקציבים לתורה, ולא רק זה, מי שלא לומד תורה, גמרנו, אין לו פה מקום. אצל יושיהו היה הרבה עוצמה של תשובה. מצד שני, אפשר לראות שתי מלכים שמוזכרים, שהיו באמת רשעים, אבל יש בהם, כן, שבח, יש פה את אחה ואת עומרי. אז המדרש אומר, מפני מה לך עומרי למלכות? מפני שאוסיף כרך אחד אמר יוחנן, מפני מה זכה אומרי למלכות? מפני שאוסיף כרך אחד בארץ ישראל, שנאמר, ויקן את האר שומרו על מעט שמר ויקרא עם כסף, ויבן את האר ויקרא את שם העיר אשר בנה על שם שמר, אדוני האר שומרון. למה זכה אומרי למלכות? בגלל שהוא הקים עיר בישראל. עיר שומרון, עבדו שם המון המון עבודה זרה. ובכל זאת, הגמרא אומרת, רבי יוחנן אומר, למה הוא זכה למלכות? למה? בגלל שהוא הוסיף כרך אחד. זאת אומרת, הוא דאג לפיתוח החומרי של עם ישראל. אחאב, מה השבח שלו? אחאב הייתה מלחמה גדולה, ואחאב קיבל איזשהו חץ טועה, ואז הוא היה גוסס, אבל הוא לא רצה להוריד את הרוח. אז כתוב ככה בספר מלכים, ותעלה המלחמה ביום ההוא, והמלך היה מעמד במרכבה נוכח הרם, וימות בערב, מתחזק ועומד כדי שלא יקירו ישראל במכתו ויברחו. זאת אומרת, הוא ממש סבל מאוד, אבל כדי לא להוריד את הרוח, הוא החזיק מעמד. אז אחד גם אמרו שולרה בזמנו. זאת אומרת, הוא עשה הכל כדי את רוח המלחמה. אז יש פה מלכים שמייצגים את הצד הרוחני יותר, זה בצד של יהודה, ויש בישראל אלה שמחזקים את הצד החומרי, ולצערנו עבדו עבודה זרה, היה פה פיצול לא פשוט. וזה כשהכוחות הם לא הולכים ביחד, אז יש סכנה גדולה שכשזה הופך להיות לשתי מלכויות, אז יהיה מלכות אחת מאוד מאוד דתית, ולא יודע כמה כוח יהיה לה מבחינה חומרית, ותהיה מלכות אחת שתהיה חזקה מבחינה חומרית, אבל לא יהיה בה את הצד הרוחני. זאת אומרת, האימות הזה בתחילת הפרשה בין יהודה לבין יוסף, זה אימות שליווה את עם ישראל בעצם לאורך הדורות, שהיה פה שתי הנהגות, הנהגה חומרית והנהגה רוחנית, הנהגה של יוסף והנהגה של יהודה. אבל מה הנבואה של ספר יחזקאל? שיקחו את שתי המקלות האלה ויהפכו אותם למקל אחד. וישבו על הארץ אשר נתתי לעבדי ליעקב, אשר ישבו באבותיכם, וישבו עליה אמה ובניהם ובני בניהם עד עולם. ודוד עבדי נשיא להם לעולם, וקראתי להם ברית שלום, ברית עולם יהיה אותם, ונתתים, והרבתי אותם, ונתתי את מקדשי בתוכם לעולם, והיה משכני עליהם, והייתי להם לאלוהים, והם יהיו לי לעם, וידעו הגויים, כי אני אדוני מקדש את ישראל, בהיותי מקדשי בתוכם לעולם. זאת אומרת, ממש ההפטרה של הפרשה מדברת על הציווי שיאחדו שתי הכוחות האלה, כן? אבל בלי עבודה זרה, יאחדו. הכוח החומרי והכוח הרוחני יהיו ממש כוח אחד, לא יהיו יותר שתי מלכויות, יהיה מלכות אחת, אבל שמאחדת בתוכה גם את הכוח הזה וגם את הכוח הזה. שהצד החומרי לא יבטל את הצד הרוחני, והצד הרוחני לא יבטל את הצד החומרי, אבל כן ייתן לו את התוכן. בסופו של דבר, מי מלך עליהם? דוד הוא מי שהוא מלך עליהם, שהוא מאחד בתוכו את שתי הכוחות האלה מתוך תורה. באמת זה מה זה השאיפה שלנו בעצם, לאחד את שתי הכוחות האלה. אז זה ממש יוצא גם מהעימות בפרשה, אבל בהפטרה יש לנו את התקווה לאחד את שתי הכוחות האלה. אז זה באמת מבוסס ככה, יש פה באמת
מדף שלם של ספרים של הרב דרוקמן, אז יש פה שיחות הפרשיות שבוע, זה באמת מבוסס על שיחה שלו, שבאמת מבארת את ההפטרה. אפשר להגיד אולי בשולי הדברים שברוך אומר ועושה, שבאמת הרב דרוקמן, אני חושב שכן הכיל בתוכו באמת את שתי, את שתי הדברים האלה. שמעתי ככה איזו הקלטה, שהוא אמר שכשהרץ יהודה ביקש ממנו ללכת להיות חבר כנסת, הוא ממש פרץ בבכי, הוא אומר, היום כל אחד רוצה לרוץ להיות חבר כנסת. הוא אומר, הבנתי שאתה נכנס לכנסת, זה לא פשוט, ברגע שאתה, כן, אנשים אומרים, אנשים לא רוצים להתלכלך בפוליטיקה. זה ביטוי, כי אתה נכנס, יורדים לפרטים המעשיים, זה, יש פה כל מיני כוחות שלא פשוטים. ובאמת אחד מהדברים הגדולים של הרב דרוקמן, שבאמת היה גם תלמיד חכם גדול, אבל גם נטוע מאוד מאוד בעולם המעשי, היה חבר כנסת, ארבע כנסות, כן? והיה חבר כנסת וסיים את הקדנציה שלו, והוא נשאר רב, נשאר הרב דרוקמן. זה לא פשוט, כי כשמאחדים את הכוחות האלה, לפעמים אחד מהנקודות הם נחלשות. אז נזכה בעזרת השם ללכת בדרכו של הרב דרוקמן, לאחד את הכוחות האלה של תורה ושל עשייה, ונזכה בעזרת השם באמת להתקדמות הדברים שכתובים בהפטרה, שנשיא אחד יהיה עליהם, שיהיה דוד המלך, בעזרת השם, ולהיות מקדשים בתוכם לעולם. חזקים וברוכים תהיו להשם. עכשיו יש איזושהי יוזמה קטנה פה, כמה חבר'ה משיעור א', לחזק את העניין.